שלום חברים, היום נלמד ונעמיק בנושא קידוד משחקים. כלומר איך נשבור משחק לנתונים, קדימה בואו נתחיל. קידוד משחקי ספורט הוא תהליך מרכזי בעבודת האנליסט הספורטיבי. הקידוד מאפשר להמיר אירועים וסיטואציות שמתרחשות במהלך משחק לנתונים מספריים ומדדים אותם ניתן לנתח. תהליך זה כולל זיהוי אירועים חשובים, תיעוד ותיוג של נתונים, ולאחר מכן ביצוע ניתוחים על הנתונים שנאספו. שיעור זה יסקור את כל ההיבטים הקשורים בקידוד משחקי ספורט, כולל מה זה קידוד, איך עושים קידוד, אילו תוכנות זמינות בשוק, ומה המטרות של תהליך זה. אז מה זה קידוד בכלל? קידוד הוא תהליך שבו אירועים שמתרחשים במהלך משחק, כמו בעיטות לשער, טיקולים, מסירות, מתורגמים לנתונים מספריים ומדדים שניתן לנתח אותם. תהליך הקידוד מאפשר לאנליסטים לעקוב אחר הביצועים של שחקנים וקבוצות ולהפוך את המשחק לניתן למדידה באופן מדויק. דוגמאות לקידוד תיאור כל בעיטה לשאר עם תוצאה מדויקת, פגיעה או החמצה. רישום כל מסירה מדויקת או לא מדויקת. תיעוד כל תיקול מוצלח או כושל. אז איך עושים קידוד? אלו השלבים בקידוד. 1. הכנת המשחק לקידוד. צפייה במשחק בשידור חי או מהקלטה. בחירת המדדים שברצונך לקודד. 2. תיוג האירועים. שימוש בתוכנות קידוד ייעודיות לתיעוד כל אירוע. הקצאת תגים לכל מדד למשל, ניסיון למסגרת, תיקול מוצלח. 3. איסוף נתונים. שימוש בתוכנה לאיסוף הנתונים בזמן אמת או לאחר סיום המשחק. בדיקה חוזרת כדי להבטיח דיוק ואמינות הנתונים. 4. ניתוח הנתונים העברת הנתונים לתוכנת ניתוח כמו XR, SPSS או תוכנות ייעודיות אחרות לניתוח מעמיק. זיהוי דפוסים ומגמות אילו תוכנות קידוד קיימות בשוק? תכנות פופולריות לקידוד וניתוח משחקים. אחת, ספורטסקאוד. תכנה מובילה בעולם הספורט לקידוד וניתוח משחקים. מאפשרת תיוג וניתוח של כל סוגי הנתונים, כולל וידאו, תוך שילוב נתונים מתוכנות אחרות. 2. נאקספורט. תוכנה עוצמתית לקידוד משחקי ספורט, עם יכולות ניתוח מתקדמות. תומכת בנתוני וידאו חיים ובהקלטות, ומציעה ממשק ידידותי למשתמש. 3. טארט תוכנה משלבת ניתוח וידאו עם כלים לקידוד מתקדם. מציעה תכונות כמו תיוג אירועים, יצירת דוחות מתקדמים ושיתוף תובנות עם הצוות. מטרות הקידוד איך הקידוד תורם לקבוצה. הבנת המשחק, קידוד מאפשר לנתח את המשחק בצורה מעמיקה ולהבין את דפוסי המשחק של הקבוצה ושל היריבות. שיפור ביצועים, על ידי ניתוח הקודים שנאספו, ניתן לזהות נקודות חולשה ולחזק אותן, כמו גם לזהות חוזקות ולשפר אותן עוד יותר. תכנון אסטרטגי הקידוד מסייע למאמנים לתכנן אסטרטגיות טקטיות מבוססות נתונים אמיתיים ולא תחושות. מדידת התקדמות מאפשר לעקוב אחר ההתקדמות של הקבוצה והשחקנים לאורך זמן, ולמדוד את השיפור או ההידרדרות בביצועים. הצגת הנתונים איך מציגים את הנתונים מהקידוד? אחת, דוחות וגרפים ניתן ליצור דוחות וגרפים המציגים את הנתונים בצורה ויזואלית ברורה. גרפים כמו גרף עמודות, גרף עוגה וגרף קו מסייעים להמחיש את הנתונים בצורה חזותית. 2. מצגות וידאו. שילוב הנתונים שנאספו בתוך מצגות וידאו המראות את הביצועים לצד הניתוחים. שימוש בתוכנות כמו PowerPoint או קינות ליצירת מצגות משולבות. 3. שיתוף עם הצוות. שיתוף הנתונים עם מאמנים, שחקנים וצוותי תמיכה כדי להבטיח שכולם מבינים את המסקנות שהוסקו. שימוש בכלי שיתוף כמו גוגרשיץ או תוכנות אחרות שיאפשרו לצוות לעקוב אחרי הביצועים ולפעול לשיפורם. לסיכום, קידוד משחקי ספורט הוא תהליך חיוני לאנליסטים ספורטיביים. באמצעות קידוד נכון, ניתן להפיק נתונים מדויקים ומועילים על הביצועים של השחקנים והקבוצה. תהליך זה מאפשר לבצע ניתוח מעמיק, לתכנן אסטרטגיות ולשפר את הביצועים בצורה מדעית ומדידה. הכלים הזמינים בשוק מאפשרים לבצע את הקידוד בצורה יעילה ומדויקת ולהפיק ממנו את המרב.